המדרש מספר, תקשיבו טוב, שני אחים שהיו באשקלון, גרים באשקלון, הגיע הזמן שצריך לעלות לרגל, היו עשירים גדולים, מטעים, ובתים מפוארים מאוד, וילות מפוארות ביותר, והגיע הזמן שצריך לעלות לרגל, מסביבם הכל ג'ינים, חבלים. לא היה להם אפילו אב ואמינה של שאלה אם לעלות לרגל או לא. קיבלו את הפה קלח שלהם, יצאו לעלות לרגל. מה עכשיו? יגנבו להם את הבית, כולם חמדו את הבית שלהם, כל המחבלים האלה. הם הלכו וחזרו מירושלים. אחרי שנגמר החג, חזרו. הערבים ניגשים אליהם. וואלה, יא יהוד, מה השנה לא הלכתם לזה, וואלה לזיירה. בטח שהלכנו. מה שאתה אומר, מדרש שלח שני מלאכים בדמות שלהם שהם מסתובבים כל הזמן בבית, ואלה חושבים שהם לא הלכו. ולא יעמוד איש את ארצך בעלותיך לראות את פני אדוני אלוהיך. מדרש מספר עוד. היה איזה אחד, היה עשיר גדול, הבית שלו היה מלא זהב, מלא דברים טובים. עלה לרגל, לא עשה חשבון, אמר, לא יעמוד, אני עולה. אומר המדרש, בא גוי להיכנס לבית, בא לדלת, נחש מסוסל מסתכל עליו ככה. עולה עם את הגבר בו. הלך לחלון, נחש, פה היה קוברה, שם ממבה, שם במבה. כל חור נחש אחר. אי אפשר להיכנס, בא מהגג, מאורה של נחשים. אי אפשר להתקרב. היהודי חוזר, הנחשים הולכים, חוזר הביתה. איזה חברת השמירה מיוחדת, איזה הבטחה, עם דברים כאלה. עכשיו תגיד לי אתה, יש יותר מזה, בכלל, זה הזוי. אומר רבי דודה שמע סמר, עד שהלך לירושלים. והיה לו לול של תרנגולות גדול מאוד. השאיר להם אוכל. לכל הזמן שילך ויחזור, זה לוקח. לוקח זמן, שבוע, שבוע וחצי, לוקח זמן, תלוי איפה תגע. השאיר אוכל לתרנגולים, אבל זה לא הספיק. ואתה מה מדרש מספר? שלח הקדוש ברוך הוא שואלים, והתרנגולים טרפו את השואלים ואכלו בשר. עכשיו בעל הבית חוזר, הסתדרתם? סטייקים, מה אתה? סטייקים? תרנגול אוכל שואלים? איפה נשמע דבר כזה? לא יחמוד לי שתרצלך שום נזק. תדע לך, אתה בא לכבוד השם, רבותיי, מי שהולך ונותן לקדוש ברוך הוא יד, אין סיכוי. אתם יודעים, במגילת אסתר שם, יש בברכות שם אצל האשכנזים, וכל קובעך לא יבושו ולא יקלמו כל החוסים בך. אי אפשר, רבותיי. אין מצב שמישהו הולך עם השם מפסיד.